מסיימים את חודש אלול ונכנסים את חודש תשרי הבא לנו לטובה. דיברנו קצת בעבר על הסימנים המיוחדים, הסימנים, סימני הדרך להיכנס לאלול. ישנו סימן מיוחד ממש ככה שייך להתבונן עליו, כמו שהוא נאמר במהלך כל החודש בתוך פרק התהילים לדוד השם מורי ואישי. ישנו פסוק: לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים. לולא, אומרים חז"ל, זה אותם אותיות כמו אלול. זאת אומרת שבמילה לולא האמנתי לראות בטוב השם מתחבא ומקופה על היסוד של אלול. והדברים הם מאוד מאוד פשוטים למתבונן. לולא האמנתי לראות בטוב השם, דוד המלך מדבר על פחד מאוד גדול שיש לו, שלולא האמנתי בטוב של הקדוש ברוך הוא, אז לא הייתי בארץ החיים, לא הייתי פועל את מה שאני פועל, לא הייתי חווה את מה שאני חווה. ולולי אותיות אלול. ובנקודה הזאת אני רוצה ביחד איתכם לראות פסקה של מרן הרב זצ"ל באורות התשובה, שאני חושב שהיא נוגעת לכל מכלול החיים של האדם, בטח ובטח בנושא התשובה. ויסוד גדול מאוד לכל עבודת אלול ועבודת תשרי. מהרב באורות התשובה פרק ט"ז: מחשקי ההוויה אלופים הם בפחדי שווא, שמאפליהם מתפשטים בנשמות היחיד והציבור. נפש העולם המקושר בתנאי הלחץ וחוקים מעיקים על חופשתו האמיתית. אומר הרב, האדם באשר הוא אדם יש בו הרבה מאוד פחדים, החל מפחד מהחושך ופחד מכלבים ופחד מג'וקים ופחד מהצלחה ופחד מכישלון ופחד ממה יגידו ופחד מה חושבים עליי ופחד מה יהיה איתי. אנחנו מעולפים, מסובבים ומלופפים בפחדים. כל אדם, כל אדם, בעיקר, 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 יסוד הפחד של האדם זה הפחד מהלא נודע, הפחד מההתפתחות, הפחד מההתקדמות, לצורך העניין, הפחד מתשובה, הפחד מאלול. אלול אותיות לולה, איל מלא. הפחד והרעד שיש לכל אחד מאיתנו באלול הוא לא רק מאימת הדין, הוא גם ואולי לפעמים בעיקר מהפחד מה הולך להיות איתי. אומר הרב, בעל התשובה מפחד שעוונותיו כבר איבדו ושתקוותו כבר אפסה. קודם כל, בעל התשובה, וכל אחד מאיתנו בעל תשובה ברמה כזאת או אחרת, בעניין כזה או אחר, מלווה אותו פחד מאוד גדול. מה הפחד? שני פחדים. ראשית כל, רוב בני האדם למודי ניסיון, שלא לומר למודי כישלון. בכל מפגש בינינו ובין היצר הרע, לא תמיד, נקרא לזה ככה, הניקוד הוא לטובתנו. כבר חז"ל אומרים בגמרא, אנחנו בשר ודם והוא אש. המפגש בין אש לבשר ודם, או המפגש בין אש לבשר, אף פעם לא נגמר לטובת הבשר. וגם לא לטובתנו. איתים אנחנו מצליחים, הרבה פעמים פחות. אומר הרב,
בעל התשובה הוא מפחד, זה חלק מהתהליך, הוא מלא מלא פחדים. קודם כל, הוא פוחד להיכשל. אז הוא פוחד לנסות. צרובה לו בתודעה, העובדה שהוא כבר ניסה. וצרוב בו הכישלון, אז הוא מעדיף לא לנסות. איך אמר לי השבוע מישהו, אבל דברים ידועים. הכי קל זה להפסיק לעשן. כל יום אני עושה את זה 15 פעם. וזה נכון גם על דיאטה, וזה נכון גם על כושר, וזה נכון גם על לימוד, וזה נכון גם על לשון הרע. וזה קצת מצחיק, אבל הרבה מאוד עצוב. עכשיו, המפגש שלנו עם היצר הרע נגמר בדרך כלל, חלק גדול מהפעמים לרעתנו, ולכן זה ממלא אותנו פחדים שגם עכשיו ניקשה. אבל יש פחד עוד יותר גדול, שנקרא אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. אומר הרב, מפחד שעבדה תקוותו. מי יודע מה מחכה לי? מי יודע מה ייגזר אליי בראש השנה? מי יודע מה הייתי ביום כיפור? מי יודע מה יהיה העתיד שלי? אומר הרב, אבל הוא איננו יודע, אותו בעל תשובה מפחד, איננו יודע שבתוך פחדו כבר כל אורות הצלתו מונחים בגניזתם. הבעל תשובה מפספס משהו מאוד עקרוני. עצם ערעור התשובה מגלה שכל הכוחות כבר גנוזים בתוכו ומחכים להתפרץ ולצאת, הוא רק צריך לתת להם. הוא רק צריך להסיר את מחסום הפחד המשתק הזה, והדברים האלה יצאו אל הפועל. אומר הרב, זה לא רק בעיה שלנו, זה בעיה כלל עולמית. עוד בראשית הבריאה אומר הרב קוק, פחדה הארץ גם כן, ולא הוציאה את העץ בשלמותו, שיהיה טעמו כטעם פריו. בראשית הבריאה, העץ, האדמה פחדה להוציא עץ, שטעם העץ יהיה כטעם הפרי. מי מאיתנו לא מפחד ממה יגידו? מי מאיתנו לא מפחד לבוא בבוקר לבית המדרש עם תלבושת שונה שמעידה שנהיינו רציניים? מי מאיתנו לא פוחד להגיע הביתה עם איזו הכרזה של אני בן תורה, שנפתח את הדלת, והורים, מה קרה, אוי ואבוי? מה קרה לך? מרגיש טוב? מחולת גילוח התקלקלה? החלטת לגדל זקן? מה עשו לך שם בישיבה? האדמה פחדה, אז היא לא הוציאה את הפרי המתוק של טעם העץ כטעם הפרי. פחדה מה יגידו? מי מאיתנו לא פוחד? אתם יודעים שהמחקר אומר שהפחד הכי גדול אחרי פחד מוות זה פחד הקהל. מה יחשבו עליי? מה יגידו לי החברים, המשפחה? מה אני אגיד לעצמי? אז גם האדמה פחדה ולכן היא חטאה ולא הוציאה את העץ המפואר שיכול לצאת ממנה. הפוטנציאל לא התממש. כמה מאיתנו שמעו בבית ספר, בכיתה ד' ו-ה' ו-ו' בשפת הורים, הילד מוכשר, אבל הוא לא ממש את הפוטנציאל שלו. אז זה שטויות, אם למדת מתמטיקה או למדת מתמטיקה, יודע, יותר אנגלית, פחות אנגלית, זה לא חשוב. למרות מה שהסבתא אומרת, עם זה לא הולכים למכולת. למכולת של ריבונו של עולם לא הולכים עם זה. אבל לא להוציא את הפוטנציאל שגלום בך, האמיתי, זה באמת אובדן גדול. אבל לא רק האדמה פחדה, אומר הרב. פחדה הלבנה מפני ההתחרות של שני המלאכים בכתר אחד. גם הלבנה מעטה את עצמה כי היא פחדה מהתחרות. היא פחדה שהתבוננו אליה וישבו אותה. היא פחדה להופיע בכל עוצמתה, אולי יצפו ממנה, אולי יטילו עליה משימות. עדיף לה להיות בקרן זווית. ולכן הלבנה נענשה, והקדוש ברוך הוא מיעט אותה.
אבל לא הלבנה רק ולא האדמה, אלא מפחדת היא האנושיות מפני ערכי החופש הבהירים והרוממים. מפחד הוא כל העולם הזה מפני הופעתו של העולם הבא. כמה אנחנו מפחדים מהקדוש ברוך הוא, מהתורה, מהעולם הבא. אבל לא מפחדים שאנחנו טוב, אז אנחנו נלך אחרי זה. אנחנו מפחדים ואנחנו מתרחקים. משל, הקדוש ברוך הוא, ואנחנו באיזה מין שלום קר. אל תתקשר אלינו, אנחנו נתקשר אליך. אנחנו נכניס את הקדוש ברוך הוא לבית הכנסת, לבית המדרש, לתוך הספרים, נבוא 3 פעמים ביום, נשתחווה, ניתן נשיקה לציצית, ניתן 30 אגורות לצדקה, נניח תפילין, נאכל כשר אפילו. רק תעשה דבר, ריבונו של עולם, אל תכנס לנו לחיים. פעלתי שחרית, עכשיו תן לי ליהנות. נכנס לאוטו שלי, אל תתערב לי מה אני אשמע. פללתי, נכון? מספיק. עולם הבא זה עולם שבא אלינו. פחד פחדים. כולם ודאי זוכרים את הסיפור המופלא על אותו זוג ברוסיה, בעל ואישה, בעלי מקולת, שהבעל בא לפני פסח, ומספר לה, אל תשאלי מה קרה, הרב אמר שבניסן יגלו, בניסן עדים יגאל, הקדוש ברוך הוא בפתח, המשיח בפתח, תהיה גאולה, כולנו נעלה לירושלים, לארץ ישראל. ואת לא יבואו, יויה ברוך. מה קרה? הזמנתי סחורה לחודש הקרוב למקולת. אם המשיח יבוא, אנחנו נלך לארץ ישראל, מה נעשה עם כל הסחורה? מה לה, צודקת, מה נעשה? ואת לא, מחר על הבוקר אתה הולך לרב, אתה מבקש ממנו שיבקש מהמשיח שיחכה קצת. נגמור את הסחורה, נעלה לירושלים. אנחנו כמו אותו זוג. תראה, ריבונו של עולם, אני רוצה מקדש. אבל לא עכשיו, חכה קצת, ייגמר האירוויזיון, ייגמר המונדיאל, אני רק אסיים את התואר, ואני איתך, אני שלך, אין בעיה. אבל בוא נסגור כמה פינות לפני כן. מפחד את האנושיות מהעולם הבא. אמנם מתוך אוצר הביטחון באה השלווה והפחד שר מיסודו. אתם יודעים מה הטעות שלנו? מה הטעות של כל העולם? טעות מאוד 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 טרגית. כשאנחנו מציירים את ריבונו של עולם ומציירים את התורה, וכל אחד ואחד מאיתנו שיהיה כנה עם עצמו לרגע, עדיין הוא חושב שהעולם החופשי הוא יותר מאושר, יותר רגוע, יותר שמח, יותר עושה מה בראש. כאילו עולם החופשי זה הפסקה והתורה זה השיעור. מי אוהב ללכת לשיעור? כולם מתבאסים שהצלצול ייכנס לכיתה. ככה אנחנו תופסים את ריבונו של עולם. המורה מחכה בכיתה, הצלצול מגיע, יש שיחת מוסר, הגעתי לישיבה, יאללה, אין מה לעשות, אין ברירה. בואו חבר'ה, נאסוף את הכדור שהמורה לא יתעצבן עלינו. עכשיו אלול, לא כדאי לעצבן את ריבונו. אחר כך, בעזרת השם, מסתדר. כשככה תופסים את הקדוש ברוך הוא, אז באמת כולם מפחדים. כולם מרגישים מאוימים, כולם מרגישים קטנים. אם אדם היה מבין שהטוב השלם, המוחלט, היחידי, זה הקדוש ברוך הוא ותורתו, משה אמת ותורתו אמת. אם אדם היה מרגיש את זה, לא יודע את זה, לא מדקלם את זה כאילו בסמינריון בבני עקיבא, באמת חי את זה. כן, כמו שבברסלב אוהבים להגיד ולשיר, אילו יהודי היה יודע. באמת היה, לא יודע בשכל, באמת מרגיש שכשהוא זוכה להניח תפילין, אין מאושר ממנו. כשהוא זוכה לשמור שבת, הוא זוכה בכל הטוב הגנוז הצדיקים, 310 עולמות.
אם הוא היה מרגיש שטעם החיים זה תוספות ולא קוקה קולה, אז הוא לא היה מפחד. הוא לא היה מפחד. הוא היה רוצה שאלול יישאר כל השנה. הוא היה מרגיש שכשעושים הבדלה, מריחים בסמים, כי הנשמה היתרה עוזבת, ויש עצבות, ולא איזה יופי, הרגוע בסמים, בוא נפתח שעון, נראה מתי הלך למגרש. אם היו בני אדם מרגישים, אז ודאי שאלול שלנו היה שמח, לפחות כמו אדר, כי המלך בשדה ואני יכול להיפגש איתו, ואנחנו עסקים בעלי לדודי ודודי לי, והקדוש ברוך הוא אומר שובו אליי. אז מי לא שמח כשהדוד העשיר מאמריקה בא לבקר בארץ מלא מזוודות מלאת כל טוב? כולם שמחים, המלך בשדה. לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים, אלמלא האמנתי שהקדוש ברוך הוא טוב, העולם הוא טוב, העולם הוא שמח, אז באמת לא היה לנו שום יכולת לעבור את אלול. בוודאי יש אתגרים, בוודאי יש ניסיונות, בוודאי לא הכל מושלם. פשוט, פשוט לגמרי. לפעמים כואב לי פה, כואב לי שם, לא הולך לי את זה, נכשלתי בטס. הבחורה בדייט זרקה אותי, זה לא אני, זה ידע, זה הוא, זה הם. הייתי רוצה להרוויח יותר כסף. לא הבנתי את התוספות. בוודאי, לא הכל מושלם. אבל רבותיי, זה לא מושלם, זה כזה מתוק, באמת. זה כזה מתוק, תסתכלו ימינה, שמאלה, על אנשים שסביבכם. אין בעולם עוד קבוצת אנשים כל כך מתוקים. בסדר, יש, בסדר. הוא מעצבן פה, הוא מעצבן שם, הוא נושם בקול, הוא נוחר בלחש, הוא מבולגן, הוא מסודר, הוא מאחר לי. תמיד יש מה להגיד על כולם, גם עלינו. אבל באמת, באמת בסוף, איזה מתיקות, איזה נעימות, איזה הארת פנים, איזה שפע. אני נכנסתי היום לפה בארוחת ערב. תשמעו, צריך להגיד קודם כל תודה רבה גם למוטי על ההשקעה ולאיתן, וגם ליקיר ולכל מי שתורח איתו במטבח. רבותיי, אני זוכר ימים מקדם, לפני חצי שנה, שבעה חודשים, מה? אנשים לא היו נכנסים לחדר אוכל בערב. אנשים פה אוכלים בלי עין הרע. מנות על מנות. דור המדבר. אתה יושב, לומד פסילת ישרים. אוף, על הצלחת פתאום, מונח לך. כל טוב, באמת כל טוב. בטוב טעם. פילי פלאים. והנה עכשיו, בעזרת השם, ראש השנה, איזו השקעה, איך אנחנו מתפלפלים עם הקייטרינג, בשר בקר ברוטב יין, או בשר זה ברוטב זה, ואיזה יין, ואיזה קינוח, ואיזה שיעור, ואיזה זמירון מפיקים. פלא פלאים. אפילו ארבעת המינים מביאים עד לפתח הבית שלכם, במוצאי יום כיפור, מי שרוצה, יוצאים פה גם, רוכש ארבעת המינים מודרים במחירים מיוחדים לתלמידי הישיבה. מה? דור המדבר כפשוטו, רק תלמדו תורה, רק תתפעלו בכוונה, רק תתקנו את המידות. כל אחד של עצמו, לא של השני, כן? כל אחד שומע הקדוש ברוך הוא במדרש, מה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה ומכבדים את זה. אדם שהולך פה, כל מה זה פשוט צריך להסתכל מסביב ולשיר.
היום בא לפה איזה מישהו, לא משנה, איזשהו עניין. הוא כל כך חייב התפעלות, אני שקלתי אחר כך לשים חמסות ושומים ו... מה זה? פילי פלאים. איזה טוב השם. טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. רק צריך להרגיש את זה, לפתוח את הלב. איזה חסד. לולא האמנתי לראות בטוב השם, לא לפחד. לא לפחד ממה יגידו, לא לפחד ממה אני ארגיש, לא לפחד ממה אמרו לי. פשוט, קדימה. אלול, אותיות לולא האמנתי לראות בטוב השם. בלי ספק, קדוש ברוך הוא רוצה אך טוב החסד לישראל, בטח לבניו יקיריו, שנתנו גט כריתות לכל העולם הזה, ויושבים ועוסקים בחיי עולם הבא, חיי נצח. הכל מה צריך להזכיר לעצמנו, בסדר. זכיר לעצמנו, לולא האמנתי לראות בטוב השם, אותיות אלול, לא לפחד, לא כמו הלבנה, ולא כמו העצים, להרשות לעצמנו לצמוח, לפרוח, ואני רואה, ברוך השם, אנשים קמים עצמם, יש פה אש. מי שנכנס לבית המדרש, מרגיש את האש. שאנשים באים, התפילות, והאמן, והקדיש, והלימוד, מרגישים את האש. אנשים לוקחים על עצמם דברים, בלי פחד. בלי ציניות חס וחלילה. באמת איש את ראו יעזור. באמת אנחנו, נשאר לנו עוד כשבוע, ממש כשבוע לראש השנה, ואחרי זה עוד קיים יום כיפור, ואז יציאה לבין הזמנים. אין לי ספק שעד אז יהיה פה פלאי פלאים, זה רק הולך ומתקדם, ברוך השם. ברוך השם, איזה זינוק בעלייה של כל אחד ואחד ושל כולם ביחד. מדהים, מדהים. זה כנגד הלולא האמנתי, על לא לפחד, על לקחת על עצמך, על להעמיס על עצמך, על לקבל על עצמך, ופשוט לפתוח את הלב, ופשוט לשמוח. פשוט להיות מואר באור של אלול. אני אומר לכם, באמת, אין לי ספק, כל מי שהלב שלו פתוח והאוזניים שלו רגישות, יכול לשמוע את הקול של השכינה שאומרת, ראו בניי חביביי. ראו בניי חביביי. או כמו שכתוב, שמוצא יום כיפור, לך אכול בשמחה לחמך, שתה בטוב בעיניך, כי כבר רצה אלוקים את עווניך. אין, זה פלאי פלאות מה שקורה פה. תסתכלו ותראו, זה פלאי פלאות. אני רק בא, באמת, לחזק, לעודד, מבקש, לברך ולהתברך, שנמשיך ככה. עוד ימים ושנים ארוכות, בשמחה, באהבה, בבריאות, בשפע גדול של רוחניות, של גשמיות, שהכל הכל הכל יהיה מכוון בעזרת השם, בהארת פנים של הקדוש ברוך הוא אלינו, שלנו אליו, מתוך באמת, כתיבה וחתימה טובה לנו ולכל ישראל בעזרת השם. אנחנו בעזרת השם, בעזרת